כדי לשחות טוב אלונקות, חייבים להקפיד על הטכניקה, גם לשמור על הגוף מפני פציעות, להרים ולהוריד אלונקות כמו שצריך. שימו לב, לכן אנחנו עושים תרגיל מיוחד 3 דקות, שכולו רק עבודה של הרמה והורדה של אלונקה כמו שצריך. ושיהיה תאום בין כולם, זה מאוד מאוד חשוב, תזכרו. אחרי זה אנחנו הולכים לעשות מסע אלונקות. הלאה, לשים לב לסנכרון יחד, עבודה מדויקת, לשמור על הגב, עם שתי ידיים, גלעד עם שתי ידיים. הלאה, מתרגלים פה עם 2 שקים, במציאות המשקל יהיה 100-120. Workout pause.